יומי, דף ל"א, השיעור מתחיל בעזרת השם, שורה וחצי האחרונות של הדף הקודם. למדנו בשיעור הקודם, במשנה שנינו, שכל אדם לפני שהוא נכנס לאזורי, אפילו שהוא טהור, צריך לטבול. בגימורה ראינו, בן זוימו אומר, זו טבילה דוי רייסה, נלמד בכלבוכיימר, מכהן גודל בימה הכיפורים רבי יהודה אומר, זה רק מצווה מדרבנון, סרח, טבילה, כדי שיזכר אולי הוא טמא, ואז הוא לא ייכנס לאזורי. למעשה למדנו שיטה שלישית, חכומים. שהם חולקים על רבי יהודה והם סוברים רק מצעירו ביום השמיני שהוא כבר התרגל ל... להיטמא הוא צריך לטבול ביום השמיני בבוקר. אבל כל אדם שנכנס לעזור לא צריך בכלל לטבול. עכשיו הגימור מביאה ספק. עומר לאביי לרבי יוסף. לרבי יהודה לא אמר סרח טבילי זו, זה לא טבילי רייסה חויצץ או יינוי חויצץ. האם צריך להקפיד שלא תהיה חציצה בין האדם למים? או שלא מקפידים על חציצה, כי הרי כל הטבילה לא באה להוריד ממנו טומה. זה בא סך הכל להזכיר לו שמה הוא טמא, אז אין בעיה שתהיה חציצה. עומר לי אמר לו רבי יוסף, כל דה תיקון רבונון כעין דוירייסה תיקון. וברגע שתיקנו לטבול, צריך לטבול ככל דין דינא טבילה דוירייסה, וצריך להקפיד על חציצה. עומר לי, לאביילה רבי יוסף, עוד ספק. ביה במקצה, שמו ביה, אוי לוי. אדם שלא הולך להיכנס כולו לעזורי, הוא הולך להכניס אחד מאיבריו, הוא הולך להכניס את היד למשל לעזורי. האם גם הוא צריך לטבול לפני שהוא מכניס או לא? או מרלי בהוינס יחיחו, שהנביע במקצס, וטניה למד בשיעור הקודם, מצעיר ביום השמיני, טויבל, ואוימד בשער ניקונר, ומה המטרה שהוא עומד שם? כי עדיין אסור לו להיכנס לגמרי, כי הוא עדיין מחוס הכיפורים. הוא מכניס רק את בוינוי סיודו ובוינוי סרגלוף כדי לעזות עליהם מדם ראשון ומלא ייגש ובכל זאת כתוב שהיה צריך לטבול ביום אשמיני בבוקר. למה? כי גם לבייה במקצע צריך לטבול. אי בו אלוהו עוד ספק. מהו שיעשה סכין ארוכו וישחוט? אדם רוצה לשחוט קורבן לביס המקדוש. הוא עומד מחוץ לביס המקדוש ולוקח סכין ארוכה הקורבן עובד בישמי קדוש והוא שוחט אותו. אז רש"י מביא שעצם השחיטה ברור שהיא כשרה, הגימורה בזבוכים דורשת, בן הבוקר צריך להיות לפני השם. השויכת לא צריך להיות בכלל באזור, הוא יכול לעמוד בחוץ ולשחוט. וזה ברור שהאדם ששוחט צריך להיות טהור. הגימורה אומרת, שמא הוא יימשך וייכנס. השאלה היא, אדם טהור שעומד בחוץ ושוחט בסכין ארוכה, האם הוא צריך לטבול קודם או לא? תיבואה לבן זוימו, שהוא מחמיר והוא אומר שהטבילי לפני כניסה לעזור עידוי רייסה. תיבואה לשיטה הכי מקילה, לרבנו דה פליגה לידר רבי יהודה שלמדנו בשורה הקודם שהם סוברים שבכלל לא צריך לטבול, חוץ ממצורי רבי שמיני שלוי. לשניהם יש להסתפק. והגיבורה מסבירה. תיבואה לבן זוימו, ייתכן עד כאן לא ימחי הבן זוימו אלא לגבוה. מי שהולך להיכנס לעזור הוא צריך לטבול. אבו לברא אפילו שהוא הולך לשחוט, אבל כיוון שהוא לא נכנס לעזור עושה לאים שוחי, שמו יימשך אחרי הסכין והוא ייכנס פנימה, לכן הוא כאן צריך לטבול. עכשיו, הגימור מסבירה את הספק, תיבואי לרבנון דפליגה לדרב יהודה. כי ייתכן עד כאן לא יקאמרי רבנון אוסהום שלא צריך לטבול דלוי קרוביד אבוידה. אדם שנכנס לעזור לא למטרה של אבוידה, לא צריך לטבול, חוץ ממצור רבי שמיני שלוי. אבל לא כדאי קרוביד אבוידה. לאי, אפילו שהוא בחוץ, אדם שעובד אבוידה כן צריך לטבול לפני שהוא עובד. אוי דילמל לאי שני, גם שאדם שהולך לעבוד אבוידה לא צריך לטבול לפני שהוא עושה את אבוידה. תייקו נשאר בספק. למד במשנה חומש טביל אוז ואסור הקידוש, שינתוי ולכהן גודל ביום הכיפורים. תונו רבונון, חומש טביל אוז ואסור הקידוש, שינתוי ולכהן גודל בקדוש וביום. וכמו שהמשנה כבר אמרה וקולון, כל ארבע טבילס האחרונות בקוידש, היה צריך להיות מקום קדוש, כמו שכתוב בפסוק, בבייסה פרוו, על גג בייסה פרוו, שם היה מקווה, שהייתה לו קדושה סזורי למקום הזה. חוץ מרישיינו, שהיא לא קשורה לעבוד הסיועים, שוייסה בחוייל, כך למדנו כמה משנה, ופה הברייס מפרטת היכן היה המקווה, על גבי שער המים, שער המים, אחד השערים שהיו לה זורי, על גביו היה מקווה, ושם הוא טבל שם לא היה לזה גדושה, מעל השאר לא היה שם גדושה. ובצד השאר הייתה לישקס כהן גודל, כמו שלמדנו כאן בפרק ראשון. עומר אביי, מהיכן הגיעו המים למקווה? המים הגיעו מעין עיתום. רש"י אומר, נראה לי שהוא מעיין מי נפתוח. עכשיו המים יורדים, זאת אומרת שהמעיין צריך להיות אותו גבוה מהמיקום של המקווה. שמע מיני, אם אני שומע כאן שמעל שער המים היה מקווה, אין עיתום גבוה מקרקע זורו או עשרים ושליש עמויס לפחות. למה? נתנן, כל הפסוחים שויו שום בביסא גויבון גוייבון אסרי מאמו ורוחבון אסר אמויס. חוץ משל אולום, שהיה לפני האיכל, שהוא, השער שלו היה כפול. היה גובו ארבויה מאמו ורוחבו אסרי מאמויס. אז זאת אומרת ששער המים היה גבוה אסרי מאמו. וטניה ורוחז בסורי במים, כתוב בטמא צריך לטבול במים. במים מים, ולא במים, אלא במים בפסח, במי מקווה, מים שנקבו, ולא מים שאובים. כל בשרוי, מים שכל גוף הוא יולד בבת אחת. הן אמו על אמו ברום גמלמוס, זה מספיק לאודם בינוני לטבול בבת אחת. ושאר חכום ממי מקווה בו ימסום. זאת אומרת שהמינימום של מקווה זה אמה על אמו ברום גמלמוס. אם כך, השאר היה עשרים אמו, ועוד שלוש אמויס לבור של המקווה. ואין איתום שהוא ממלא את המקווה, חייב להיות בגובה יותר גבוה, לפחות עשר ושלוש עמוס מקרקע זורע. שואל את הגימור המספיק עשר ושלוש עמוס? ואי כעמו תיקרו, הרי החלל של השער היה גבוה עשרים עמו. מעליו יש משקוף, המשקוף הוא לפחות עמו, כך הגימור הבינה. ועמו מעזיבו. צריך גם לעשות את הקרקעית של המקווה כדי שהמים לא יחלחלו, צריך לעשות של טיט וכל מגובל, אומר רש"י, לפחות בגובה של עמו. זאת אומרת שאין איתום צריך להיות גבוה יותר, עשרים מחומש אמויס, עשרים לשער, ועוד אמו למשקוף, עוד אמו למעזיבו, עוד שלוש אמויס למקווה. עונה הגימורש שאורן דה ביסא מקדוש, כיבן דה שנינו היו עשויים משיש, אז זה חזק במשהו אבדלו, התקרה, המשקוף, היה של משהו, וגם המעזיבו מספיק משהו. את הגימור ואיקיה, האיך משהו? אז זה גם לא, זה לא עשרים ושלוש שאמרו, אין הייתו מה צריך להיות גבוהה, עשרים ושלוש פלוס. עונה גמור, אין אוכל מה שאמרנו, עשרים ושלוש, לא השכימנו לאבוי עם, שלא יחושב לו. הוא ספר אמות שלמות, אמות שלמות עשרים ושלוש, אבל באמת היו צריכים קצת יותר גבוהה מ-עשרים ושלוש. למד ממישנה לפני שהכהן גודל טבע לתבילה הראשונה, לפני שהוא התפשט, לצניעות פורסו סעדין של בוץ בינו לבינם. מה ישנה של בוץ, למה דווקא של בוץ של כי כדי שיקר שאבוידס היום בביגדי בוץ, הוא רגיל כל השנה לעבוד בביגדי זוב, שמונה בגודים, חלק מהם זה זוב, שיזכור שאבוידס היום בביגדי בוץ, לכן פרסו סעדים של בוץ, אוכל נעמה במשנתנו, אותו הסבר, שיקר שאבוידס היום בביגדי בוץ. והראשון, והראשונים, טויסס כאן טמאים, למה הרב קאנה אמר את, ה, על ה, את, את ההסבר הזה במשנה הבאה, והגימור צריכה להביא את זה לכאן, מדברי רב קאנה שם, הוא מסביר למה רב קאנה סבר שכאן זה פשוט ושם צריך צר אומרת המשנה, אחרי שפרסו סעדין של בוץ בינו לבין העם, פושט, הוא פשט את בגדי החול שלו. יורד וטובל, אולו מעמיק וונסתפוג, הוא התנגב ומגבת. למה חייב להתנגב? למה צריך לפרט זאת? אומר המשנה למלך, זה חיוב להתנגב, כדי שלא יישארו מים על גופו ויחצצו בין גופו לבגדי הקירונה. הביאו לוי בגדי זוב. האבוידש הוא הולך עכשיו לעשות, זה אבוידס אטומיד, זה אבוידש לא קשורה דווקא ליום קיפר, עושים אותה כל יום, אז אותה הוא עושה בבגדים הרגילים שלו, ביג די זוב, שמואנה אז ביג די זוב. ולא ולובהש את הבגדים, וקידש יודו ורגלוב. כמו שנראה בגימורי, בכל החלפת בגדים, היה לביש אס... בגודים וקידש יודו ורגלוב. היה גם קידש יודו ורגלוב לפני זה, זה לא היה כאן, כמו שהגימור מייאת תבעיה. הביאו לו את קורמה אטומית, קורצוי, הוא שחט אותו אבל הוא לא שחט אותו לגמרי, אלא את המינימום שצריך להכשר שחיטה, כי הוא צריך מיד לעשות את העבודה הבאה עד קבול לסדאם, ולכן הוא מירק אחר, כהן אחר, הוא גמר שחיטה על יודוי. מה הכוונה על יודוי? מביא הביא רש"י שתי פירושים, או בשבילו הוא גמר את השחיטה בשביל הכהן גודל, או אחריו. קיבל לסדאם וזרוקוי שתי מטונות שאין ארבע. ואחר כך נכנס להקטיר קטוירס של שחר שהקטירו בכל יום ויום ולהייטי וסנאירס בכל יום ויום הטיבו את המנוירה כדי שתהיה מוכנה לערב להדלקת הנרות. זאת אומרת ניקו אותה והכינו את הפתילות ולהקרי וסרויש ועשר את שאר האיבורים הוא נכנס להקטיר אותם את האיבורים של טומית של שחר שהוא מקודם שחט וזרק. והוא גם הקטיר והחביטים אסמין חסך אביטין, חצי מי חסך שהוא מביא בכל יום ויום, את החצי סורון, הוא הקטיר, הוא ניסח את היין של תומיד של שחר. קטוירס של שחר, המשנה עכשיו מבארת בכל יום ויום. קטוירס של שחר בכל יום, אוי סוקרי בין דם לאבורים, בין זריקת הדם של תומיד של שחר, להקטרת האבורים של תומיד של שחר. אז נכנסו להקטיר קטוירס. קטוירס שבין הארבעים, היום מקטירים אותה בין אחרי הקטרת של בן הנסוכים וניסוך הנסוכים של תומץ בן אביים, בין עבור לנסוכים. חוזרת המים של הים קיפר, אם הוא היה כהן גודל זוקן או איסטניס וקשה לו לטבול במים קרים, מחמין לא חמין, חיממו מערב עם קיפר מים חמים, ומטילי לתוך הצונן, בימי קיפר הניחו את המים האלה, שפכו אותם לתוך המיק הצונן, כדי שתופיג צינוסון שקצת יתחמם. אומרת הגימור, אמרו רבונו כמיד הרב פופל, אמרו החכמים התלמידים לפני רב פופה, או משנתנו, שאומרת שלא היו כאן שני קידוש ידיים ורגליים. רק קידוש ידיים ורגליים אחד, אחרי לבישת הביג דיזוב, דה לא יקרמייו. זה לא כשיטת רמייו. מה הכוונה? במשנה הבאה נלמד, כמו שהזכרנו, היו חומש טבילויס ועשור קידושים. למה? כי בכל החלפת בגדים היה צריך לטבול, ולפני זה קידוש ידיים ורגליים, ואחרי זה קידוש ידיים ורגליים. כמו שהגימור עוד מעט את הפסוק. עכשיו כך, זה ברור שאת הכישותיים ברגליים השני הוא עשה אחרי לבישת הבגדים החדשים. רק מה? נחלקו רמר וחכום ממתי הוא קידש יודה ורגלוב לפני הטבילה. מתי הוא עשה את זה? זאת אומרת, למשל במשנה הבאה שמדברים על זה שהוא פושט את בגדי הזוב, שעכשיו למדנו שהוא לובש אותם, ולובש בגדי לובון. אז הוא צריך לטבול ולקדש פעמיים ביניהם. אז חכום אומרים שלפני שהוא התפשט הוא קידש יודה ורגלוב? שטת בגדי הזוב, יורד וטובל, אולו וניסטפוג, ולבש בגדי לובון, ושוב קידש יודו ורגלוב. לפי רב מאיר, קודם כל פושט בגדי הזוב. ובעודו בלי בגדים, קידש יודו ורגלוב, ירד וטבל, אולו וניסטפוג, לבש בגדי לובון, וקידש יודו ורגלוב. הבינו החכומים שאמרו זאת לפני רב פופה, מה יסוד המחליקז בין רב מאיר לחכומים? על מה מקדש את רבי הקידוש הראשון. לפי רב מאיר, גם הקידוש הראשון הוא על לבישת הבגדים החדשים. ולכן הוא מקדש את הדבר רגליו, אחרי שהוא פשט כבר את הבגדים הקודמים. לפי חכמים לא, קיש עדיין ברגליים הראשון זה על פשיטת הבגדים הקודמים, וקידוש השני, על לבישת החדשים. ולכן הוא מקדש את הקידוש הראשון בעודו לבוש בבגדים שהוא עומד לפשוט. אם כך, משנתנו שאמרה, שפושט יורד בטוב על אולו וניסטאפוג, ורק אחר כך, לא, וזה קידוש הדבר דבר רגלו, זאת אומרת שהיה כאן רק קידוש אחד, לא היה קידוש קודם. זה מתאים לפי חכומים. כי כאן לא מתאים לעשות קידוש שתיים ורגליים על פשיטת הבגדים הקודמים. כי מה הוא פושט? הוא פושט בגדי חול, לא בגדי קודש בכלל. אבל לפי רב מאיר, רב מאיר, כי משנתנו רב מרי, בן דומה תרי קידוש, שני הקידושים עושים הלווי שיש לבגדים החדשים. ולכן אחד לפני אחד אחרי. גם את הקידוש הראשון עושים אחרי שהוא פושט את הבגדים הקודמים, כי הקידוש הראשון הוא גם הלבישת, כהכנה ללבישת הבגדים החדשים. עוביד בדלו או חנם אלא בדרי קידוש הלבישת, אז גם כאן משנתנו יקדש פעמיים. פעם אחת לפני הטבילה, ופעם אחת אחרי שהוא לובש את בגדי הזוב, כי שני הקידושים זה הלבישת בגדי הזוב. אומר לו רב פופה, לא הבנתם נכון את המחלואיקס ביניהם. בין לרבנום בין לרב יום, חד קידוש אחד עושים הפשיט דבגדי קודש הקודמים. ואחד עושים הלוי שיש את בגדי קוידש החדשים. ולכן, כאן שהוא פושט בגדי חול, לא מתאים הקידוש הראשון בכלל. מה הם נחלקו, ואוכל באוכל מפליגה. מה המקור בכלל של שני הקידושים? כי כתוב הפסוק הוא פושט ורוחץ ולובש. זה קיצור. הפסוק אומר כך, ובוא אהר אינלוי מויד, לא הוא פושט אס ביג דעבודה של לובש בבוא יעלה קוידש והנה חמשום. ורוחץ אז בסורי במים במוקוים קודש, ולובש אז בגודו ויוצו וגוימו עכשיו הגימור מפרשת ורוחץ אז בסורי, הכוונה לקידוש שודיים ורגליים, ודורשים ורוחץ פעמיים, ופושט ורוחץ, וגם ורוחץ ולובש. זאת אומרת צריך קידוש גם על פושט הקודם, וגם על הלובש הבא. ממילא לשניהם יש כאן שני קידושים אחד על פשיטה ואחד על לווישה. רק מה הם נחלקו? הם נחלקו, הרי שני הקידושים נזכרו באותו מילה, ברוחץ. אז צריך להקיש את שני הקידושים זה לזה. אמר סובה מאקיש פשיטה ללווישה. הקידוש של הפשיטה לקידוש של הלווישה. מה לווישה לא יבש, ואחר כך מקדש. הפשיטה פה יש את זה כך מקדש, הקידוש עושים אחרי הפעולה. כמו שעושים את אחרי הפעולה של הלווישה, עושים את אחרי הפעולה של הפשיטה. ורבונוס אברה נכון שהקידוש הראשון עושים על הפשיטה, אבל מה כשפיטא ללווישי? מה לווישי כשהוא לא בוש מקדש? הפשיטה כשהוא לא בוש מקדש, לכן הוא מקדש לפני שהוא פושט את הבגדים הקודמים. הומו לרבונו לרב פופי, ומי מוציא סמרסוכה, שגם לפי רב מאיר הטבילה הראשונה לא היו שני קידושים, ואותן היא מפורש בדרייסי, פורסו סעדין של בוץ בינו לבינו, פושט ויורד וטובל אולו וניסטפוג, הביאו לו בגדי זוב. ולובש וקידש יודה ורגלוב, כך אומרת הנקאמים. עכשיו כך זה ברור שמדברים על הטבילה הראשונה, כי כתוב כאן רק קידש יודו ורגלוב, ויורד וטובל, אולו וניסטפוג, הביאו לבגדי זו רק קידש יודו ורגלוב, מפורש שהיו שני קידושים. אמר לו, אמר להם רב פופי, היא תניה, אם כך שנינו ברייס מפורשת, תניה, הרי זה ברייס מפורשת, אני לא יכול לחלוק עליה. אני רק התכוונתי לומר, שמהמחלוקת שמוזכרת במשנה הבאה, אין ראיה לכך, כי אפשר לפרש כמו שפירשתי. אבל אם ככה מפורש בברייסה, מפורש כבר בברייסה. שואלת עכשיו הגימורים, בי שלמה הרב מאיר, שבכל טבילה היו שני קידושים, היינו דמשכחס לו, מה שאנחנו יודעים, שיש אסורו קידושין ביום זה. בכל טבילה, אחד לפני אחד אחרי, זה עשור אלו לרבונון נון, בטבילה הראשונה, היה רק קידוש אחד, תהי שואבו, חסר קידוש אחד. אז איך הגענו לאסורו קידושין? עונה הגימורי אמר לו חבונון, כי דוש הבעשרה, כי פושיט בגדי קוידש ולובש בגדי חויל, עוביד ליוסם. הרי הם סוברים שמה המטרה של הקידוש הראשון על פשיטת בגדי הקודש. אם כך, כשהוא גומר את כל עבודת היום, אפילו שלא הולך לעשות שום עבודה, אבל למעשה הוא הולך לפשוט את בגדי הקודש פעם אחרונה ביום זה, וללבוש את בגדי החול שלו, אז הוא מקדש שלו ורגלו טביל אין שם, אבל יש כאן כאילו שניים ורגליים על פשיטת בגדי הקודש. מה שאין כלפי רב מאיר, שאת שני הקידושים עושים על הלוויש של הבגדים החדשים, כאן אין לוויש שבסוף היום, הוא לוויש את בגדי החול, אז זה אין קידוש, לכן לשניהם יש עשר, רק הם נחלקו מתי העשר? תשע מהם לכולם אותו דבר. העשירי, לפי רב מאיר, זה בתביל הראשונה, לפני הטבילה, לפני לבישת בגדי הזוב, ולפי חכומים, אז לא היה קידוש עדיין עם רק הקידוש העשירי היה בסוף היום, כשהוא לפני שהוא פושט פעם אחרונה את בגדי הקודש, אז הוא קידש את דברי גלוב פעם עשירית, עד כאן דף ל"א.